זה כמו... תסתכל על עננים לפעמים. זה נגיד נראה קצת כמו הארנב של דוני דארקו. סבא שלי פעם אמר לי שזה מוריד לי את התימניות, שזה היה קצת מעליב. כן, יש את הצחוקים פה, היה מנסה להיות אשכנזי. הקושי העיקרי שלי הוא המעבר מלהיות בן אדם שחום לבן אדם לבן. אני גל, בן 21, מאשקלון, חייל משוחרר, השתחררתי אתמול. יש לי ויטיליגו, שזה בהרת או בהקת בעברית, מחלת אור, שהאור הופך להיות לבן בחלקים מסוימים, שהם בעצם מתפשטים לאורך הזמן, זה הולך, חוזר. הכתמים הראשונים הופיעו בגיל 9, לפעמים יש מי שיקשר את זה ללחץ. אנשים שחברים שלי היום יודעים להגיד שכבר נעלם להם מהעין, הם לא שמים לב, הם לא מדברים על זה. אבל עדיין אני יכול לקבל מבטים באוטובוסים, או אצבעות מילדים, או סירובים, הצעות עבודה. לילדים אני אומר שזה כמו שיש כלבים, שני צבעים וסוסים. למבוגרים אני פשוט אומר שזה כמו שמייקל ג'קסון. היה לו את המחלה והוא בחר למנף אותה להיות לבן לגמרי. וזה הפך את זה המחלה ליותר מוכרת. בכיתה י"א התחפשתי לפרה. מצאנו כזה בבית של איזה חברה ספר על איך מסירים כתמים במטבח. עשינו תמונות וזה. מה אתה רוצה? 50, 45, 30? לא היה לי ממש מודעות של קרם הגנה ולהיזהר בשמש או דברים כאלה, ואז בבת אחת פשוט נשרפתי בטירוף. זה החיים של הלבנים לא כאלה שאתם כמו שם. נשרפים, זה לא נעים. תקשיבו, זה קשה. יש אנשים שחושבים שזה איזשהו תהליך של לנסות להיות לבן, ממש ממש לא. זאת יובל. היא בת זוג ומקבלת את זה, היא תומכת ורואה בזה משהו יפה. החבורה שלנו מורכבת מתחת אנשים שלכל אחד יש את האיחוד או את הקטע שלו. יש את נטע עם הקרון, נסי עם החור בלב, נתנאל המחרחר. אם תשאל אותי איזה צבע אני אגיד שאני חום. אם לחזור להיות חום או לא, אז זה כן שאלה, אבל אם להיות כולי לבן, אז לא הייתי רוצה.